אברהם הוא, אם אני יכולה להגדיר אותו במשהו קטן, הוא ילד, בחור כבר, עם יכולת הכלה מאוד מאוד גדולה. הייתה לו יכולת הכלה לאנשים מכל הסוגים, ואתה יודע את זה בתור הורה, אבל הוא לא יספר לך, הרי אף ילד לא יבוא הביתה ויספר, היום פגשתי את זה וזה, והוא סיפר לי ככה וככה. הוא לא היה בא ומספר את הדברים האלו, ואת הסיפורים על היכולת הזאת בעצם שמענו מאנשים שהוא נגע בהם. וכל כך הרבה סיפורים על אנשים שגם שראו אותו כמה דקות, או שהיו איתו כמה שעות באיזשהו אירוע, הוא נגע בהם, והוא השאיר להם את החותם שלו, וזה כל כך ברור. הוא היה ילד מאוד מצטיין בהכל. גם בפאזלים שהוא מאוד אהב לעשות, מגיל 0 הוא היה עושה פאזלים ברמה מאוד מאוד גבוהה, זה כבר נהפך אצלנו לבדיחה, כי אנחנו מאוד אוהבים לעשות פאזלים, אז היינו קוראים את הפאזלים של 5,000 חלקים וכל הדברים המאתגרים יותר, ואנחנו יושבים שעות לחפש את החלקים, ומספיק שאברהם היה מגיע ככה דרכנו ואומרים מה אתם עושים, הוא לא, אנחנו כאילו פה בפאזל. הוא אומר, חסר לכם משהו? היה ככה ניגש לקופסה, הוא אומר, הנה החלק, טק, שם את זה במקום הנכון. זה היה נורא מצחיק, זה פשוט נהפך אצלנו לבדיחה בבית. עוד דבר שהיה מאוד מודגש אצלו, אנחנו בערבי שבת, ימי שישי, אנחנו בארוחת שבת, משחקים משחקי טריוויה כאלו, לוקחים את החידונים של העיתונים ושואלים שאלות. וזה שאלות מאתגרות, אנחנו לא יודעים את התשובות להכל, והוא הייתה לו את היכולת לחרטט לנו תשובות, ופשוט אי אפשר לא להאמין לו, כי היה לו, זה פנים של מלאך כזה, פני פוקר, שאתה לא יכול להיות שהוא ישקר לך או משהו, והוא היה מחרטט, היה ממציא שמות של צמחים, שמות של ערים, והיינו אומרים לו, באמת? כן, מה אתם, כאילו, זה היה כזה נורא מצחיק, זה חסר לנו עכשיו מאוד, שיהיה לנו מי שיחרטט לנו את התשובות של הטריוויה בימי שישי. וזהו, אברהם, הוא היה בן 24, הוא הגיע למסיבת הנובה, יחד עם חברה מאוד מאוד טובה שלו, בשם גילי הדר. זו חברה שהוא הכיר בדרום אמריקה. הוא היה לפני שנה בדיוק הוא חזר בדרום אמריקה. הוא היה שם 8 חודשים. הוא הכיר אותה במהלך הטיול. הוא התחיל את הטיול שלו בדרום אמריקה בהתנדבות בעמותה שנקראת לוחמים ללא גבולות. הוא התנדב בפנמה שבועיים, בבית ספר עם ילדים. גם שם זה נורא מצחיק, כאילו יש כל מיני סרטונים שלו, כמה שהוא התחבר שם לילדים, הוא לימד אותם לשיר בעברית. הוא סיים סיירת גולני, אז הוא לימד אותם לשיר את גולני, גולני שלי. ויש כזה סרטון שמראים את כל הילדים בפנמה שרים בבית ספר את גולני, גולני שלי, בלי לדעת מה המשמעות. ואחרי זה הוא התחיל להתגלגל בטיול, ובאיזשהו שלב הוא הכיר את גילי, והם נהפכו להיות חברים מאוד מאוד טובים. היא גם כמוהו, בחורה עם לב גדול מאוד, נשמה, ומתחברים ישר לאנשים, והם התחברו מאוד מאוד ביחד. מאוד אהבו להיות אחד עם השני, והחברים שלהם אומרים שהם ביחד, כשהיו רואים אותם ביחד, זה כאילו פרצה מין כזה, אור כזה, פרץ משניהם. כמה שהחיבור הזה היה טוב. והם הלכו למסיבה ביחד, נרצחו לצערנו שניהם ביחד שם. הם היו באזור של הבר הקטן, ויחד איתם נגמרו כל החלומות שלהם. אברהם היה צריך להתחיל ללמוד משפטים באוניברסיטת תל אביב, הוא מאוד חיכה לזה. הוא ביום חמישי, לפני שהכל קרה, הוא חתם בדיוק הסכם על דירה עם שותפים בתל אביב, שיהיה לו יותר קל להגיע לאוניברסיטה. הוא כבר עבד בתל אביב במקום שנקרא מקום אחר. זה גם בית שנותן מחסה לנערים ונערות במצוקה. הוא היה שם מדריך. והוא אמר לנו עד אז הוא היה גר בבית. והוא אמר לנו שהוא רוצה יעבור עם שותפים, יהיה יותר קל, גם עבודה וגם אוניברסיטה, שיהיה לו יותר קל להגיע לדברים, והוא מאוד מאוד חיכה לזה, ועוד כמה ימים קודם עוד הלכנו, קנינו איתו מחשב, ורוצה נעליים חדשות, והכנות כאלו, בן אדם שמתרגש לקראת התחלה חדשה של לימודים והכל, וקנינו.
הוא לא הספיק להשתמש בשום דבר. אולי בגרביים שהוא קנה הוא הספיק להשתמש. וזהו, זה... כשהוא היה בצבא, הוא היה לו כוח רצון מאוד גדול. כן. הוא היה כזה צפלון, הוא היה מאוד רזה, הוא לא היה כזה שרירי. והוא עשה את כל המסלול של סיירת גולני פעמיים, גם בתוך חייל וגם בתוך במקף. והתפעלו ממנו, אמרו, איך אתה עושה את זה? איך אתה מצליח לעבור פעמיים את המסלול? היה לו כוח רצון מאוד גדול.